שלום לכולם, ערב שבת שלום. אנחנו נמצאים לקראת הפרשות של בניית המשכן, בהשראת שכינה בעם ישראל, פרשות נפלאות ומהלך נשגב ונפלא. כמו שאנחנו קוראים בפרשה, דבר לבני ישראל, ויקחו לי תרומה, מת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. והפרשה מתארת את סוגי התרומות השונים. ואז מסכם הקדוש ברוך הוא למשה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ככל אשר אני מראה אותך. וידועים על זה דברי הפרשנים, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם. ככה אומרים, אומרים את זה בשם האלשך, בשם השלה הקדוש. והשראת שכינה בעם ישראל מגיעה על ידי משכן, זה פרשות נפלאות מאוד. יש גמרא מאוד מעניינת, מסכת ברכות שמדברת על הסדר, מה קודם? משכן או כלים? ארון או יריות? והגמרא אומרת משהו מאוד מאוד מפתיע. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, בצלאל על שם חוכמתו נקרא. בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לו לבצלאל, עשה לי משכן, ארון וכלים. מה הסדר? משכן, ארון וכלים. הלך משה והפך, ואמר לו, עשה ארון וכלים ומשכן. אמר לו משה רבנו, אומר בצלאל למשה, רבנו, מנהגו של עולם, אדם בונה בית, ואחר כך מכניס לתוכו כלים, ואתה אומר, עשה לי ארון וכלים ומשכן, כלים שאני עושה לך נכניסם, שמה, כך אמר לך הקדוש ברוך הוא, עשה משכן, ארון וכלים, זאת אומרת, משה אומר לו, קודם כל תעשה כלים, ארון, כלים ומשכן. אומר לו בצלאל, איפה אני אשים את הארון שאני אעשה? איפה אני אשים את הכלים שאני אעשה? אולי השם יתברך אמר לך אחרת משה רבנו? מקשה משה רבנו והוא שואל אותו, אולי הוא לא שמע נכון? הלך משה והפך. סליחה. אמר לו, שמה בצל אל היית וידעת? זאת אומרת, משה רבנו מתפעל, אומר לו, בצלאל אתה צודק. באמת? בצלאל היית וידעת, יש מקום שמדייקים שהוא כאשר ציווה השם את משה ולא כאשר ציווה משה את בצלאל, שבצלאל ידע והשלים בדעתו גם את מה שהשם אמר למשה ומשה לא אמר לו. אבל נשאל את הקושיה, משה רבנו, מה זה הלך והפך? מה חשבת? הקדוש ברוך הוא אומר לך ככה, אתה אומר אחרת? אז באמת, כשמתבוננים בפרשה, זה לא נראה ככה. הקדוש ברוך הוא מתחיל מציווי על הארון והציווי על השולחן ואז ציווי על המנורה, ובסוף על העיריות, כמו שמשה אומר לבצלאל, למה הגמרא אומרת שהשם אמר למשה, קודם כל משכן ואז כלים וארון? אז באמת יש פעם שמתואר ככה, ופעם שמתואר אחרת. בויקל מתואר, קודם כל משכן ואז כלים וארון, ואצלנו מתחילים מהארון. פה נשאל את השאלה, למה? ואז אולי נבין גם למה משה רבנו הפך את הסדר. אז נתחיל מהקטע בשיר של רבי משה הלוי, רבי שלמה הלוי אלקבץ, שאומר, סוף מעשה במחשבה תחילה. יש יסוד מאוד מאוד גדול בעבודת השם ובכל דבר, שלפני שניגשים לעשייה, לעמל, לעבודה, למלאכה, צריך לראות את הסוף מעשה במחשבה תחילה. ומשה רבנו קודם כל מקבל ציווי על הארון. כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לו בסוף, ונועדתי לך שם, ודיברתי איתך מעל הכפות, מבין שני הקירובים, אשר על ארון העדות, את כל שעצב אותך לבני ישראל. כל המשכן תכליתו התוועדות, אוהל מועד, הקדוש ברוך הוא נועד למשה רבנו ומדבר איתו, וזה ייחוד שלם, ודבקות גדולה, ואהבה גדולה, וקדושה, והשראת שכינה. ומשם מתחילים, שיהיה לך נגד העיניים, השמחה והשראת שכינה והקדושה שאליה תגיע. ואז יוצאים לכלים החיצוניים יותר, שגם הם מבטאים השראת שכינה, המנורה, המהירה, והשולחן לחם הפנים, ומזבח הקטורת, ומשם האל, היריות והקרשים, ובסוף מזבח העולה בחוץ, ואחר כך החצר. זה הסדר שבו בונים את החשק, בונים את הרצון, בונים את הכיסופים. זה סדר הפוך. כשמגיעים למעשה, מתחילים צעד אחרי צעד מתחילת המעשה, אל הפנים, אל התכלית. אבל חשוב לדעת שכדי לבנות, צריך חשק וצריך רצון. ופרשת תרומה בונה לנו את החשק והרצון. מתחילה איתנו מהפנים, הכי נחשף, הכי שלם, צעד אחרי צעד, אל הדברים שתומכים אותו, אל הדברים שמופיעים אותו, אל הדברים שמגלים אותו. ואז, כשמגיעים למעשה, בפרשת כי תישא זה מוזכר, בפרשת ויקל, אז מתחילים מהסדר החיצוני של מהמשכן לכלים, לארון.
וזה הוראה לכל אחד ואחד מאיתנו. קודם כל, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ואדם רוצה להתקרב בעבודת השם, רוצה לקחת על עצמו משימה, לבנות משכן, להפעיל את עצמו משכן, הוא צריך לדעת מה זה אומר בשבילו. לאן הוא יגיע כשהוא ילך לשם? לאיזה קדושה הוא ישיג? איזה דבקות בהשם תהיה לו? איזה הארת פנים? איזה השראת שכינה? איזה מתיקות? איזה טהרה? איזה שמחה בלב? איזה נועדתי לך שם? ואז הוא מתחיל להבין מה תומך את זה, ומה מוביל לשם, צעד אחרי צעד. ואז הוא גם מבין את הדברים הכי הכי חשובים, ואולי טיפה נראים רחוקים מזה בעשייה, שצריכים להתחיל לבנות את הקרשים, ואת האדנים, ואת העיריות, כדי להגיע בסוף לנועדתי לך שם. אז פה הפרשה שלנו, פרשת תרומה, הפרשה שעסוקה בכיסופים לקודש ולמקדש. קודם כל, לעורר את הלבבות של עם ישראל שירצו את המקדש. וכשעם ישראל רוצים מקדש, יש להם כוח לעשות את כל המלאכות שבעולם, ויעבור עליהם מה? הם יבנו בסופו של דבר מקדש, כי ברגע שנגעת בלב, ועוררת את, ושכנתי בתוכם, אין יהודי שלא יוצא לבנות משכן, ויתרום את כל התרומה שבעולם, ויתן את כל הלב שלו, ואת כל המעשים, וכל מה שצריך בשביל זה. ולכן משה רבנו, כשהוא מגיע לבצלאל, הוא מביא את המקום הזה. בצלאל אומר לו, משה רבנו, זה נכון להתעוררות, אבל בבנייה יש סדר. וזה הסדר של פרשת ויקל, פקודי, ששם מתחילים, אחרי שבנינו את הרצון, בנינו את החשק והכיסופים, עוברים את כל התהליך מתחילתו ועד סופו, שלב אחרי שלב, בשמחה, בלי להיבהל, בשמחה שבעמל, בחשק שביגיעה, באהבה אמיתית. שיהיה לכולם שבת שלום, ונזכה שתשרה בנו שכינה, אמן ואמן.